לא זכרתי שיש לי חדר המתנה פה. אהלן, שנייה, אני רק בודקת מי עוד צריך להגיע. אלדד. היי. אהלן. שנייה אחת. אני שולחת עוד לאלדד וזהו. מה קורה? איפה אני? למה אני לא רואה אותי? שאלה מצוינת, רואים אצלך רק איזשהו מסך מוזר. אה, כן. לא זכרתי שהזזתי קודם את המצלמה. או, עכשיו רואים אותך. לא שמעו אותי טוב, אז התקרבתי. היי גלי. היי. היי מיכל. היי גלי. היי גלי, שנייה, לא זכרתי שעשיתי פה חדר המתנה. אני רק אכבה את הזה שלי. ריקי בישיבת רכזים. איפה אמרנו, מבטלים את החדר המתנה הזה? אני זוכרת כמו שהוא הראה אתמול. מה, תוך כדי מפגש? נראה לי שאפשר תוך כדי מפגש. טוב, לא חשוב, אני מקווה, אני אשתדל לשים לב אם מישהו יגיע. מה העניינים? וואלה, סדר. טוב, הנה גם מלי פה, היי מלי. היי. טוב, היי. מה נשמע? בסדר. אז ככה, ההנחה היא שכולכם עובדים במודל, אני יודעת, בטח גלי ודייביד יצא לי לראות, מלי אני יודעת גם, אני מניחה שגם מיכל. שתי מילים סתם, כי כל פעם שאני מדריכה אני מרגישה צורך להגיד את זה, למרות שאתם בטח כבר יודעים, שהמודל נולד בעבודת דוקטורט של איזה בחור נדמה לי אוסטרליה, פתאום אני לא בטוחה עם אוסטרליה או ניו זילנד, ומה שנחמד בו, וזה היה די מזמן, ומה שהוא נחמד בו שהוא אופן סורס, מה שאומר שכל בן אדם, כל מתכנת יכול לקבל את הקוד ולהוסיף על זה, וזה נהיה מאוד מאוד נפוץ, זה בשימוש לפחות בארץ ברוב האוניברסיטאות שאני מכירה, ובטח במתח ובמקומות כאלה וגם בעולם, וזה בא בהמון המון פלייבורס, ומי שמכם יצא לו לפגוש את מודל בבתי ספר אחרים, או במתח או מה, אז תמיד זה קצת שונה, וזה לא תמיד בדיוק אותה גרסה, אז סתם מי שלא יודע את זה, זה חשוב לדעת. רגע, אלדד פה ואירן. תמיד אני מפחד מהדמית הזה, שאני לא שמה לב שאנשים תקועים שם בחדר המתנה. כן, ובאמת... טוב, אני מקווה, אז אני אנסה לשים לב, מקסימום שימו לב אם מודיעים ברוצה. אז אהלן אלדד ואירן, אז אנחנו מתחילים. אמרתי שאני אתרכז היום במטלות ובבחנים. תגידו לי אם חשוב או לא חשוב, עד כמה אתם שולטים בנושא של להעביר... פריטים מקורס לקורס, אם אתם רוצים, אני יכולה לתת שזה כמה דקות, למרות ששלחתי סרטון, זה די פשוט. מה, מיכל? לא, אני אומרת, הסרטון מאוד ברור, חזרתי אליו כמה פעמים. כל פעם אני נפעמת מזה שאנשים לא יודעים, וזה מאוד קשה. לא, כי זה הולך לאיבוד, האמת היא שאולי כדאי, את יודעת, אפילו לשים בדרייב כמה מסודרים. כי אני לא... אני מעבירה לעצמי את אלה כדי לשמור אותם, אבל... זה נכון, האמת ש... שבוקו מסודר. באופן כללי, יש כל כך הרבה חומר בתקופה הזאת, שזה מטורף איך לארגן אותו. לפחות את ההדרכות האלה אני אכתוב, אני, אותו קובץ שבו נרשמתם להדרכה, אני הולכת לשם ואני שמה את המצגות ואת ההקלטות, נגיד דייביד שלח את המצגת, שמתי שם, אז לפחות אני מרכזת שם את מה שאנחנו עושים פה. בטופס? מה? איפה זה? באותו מקום שבו נרשמתם להדרכות האלה, שפרסמנו את ההדרכות. אז ליד כל, אבל אין סוף לחומר, ווואלה, אני לא יודעת, אם מישהו רוצה לקחת על עצמו את הארגון של זה, אז... אוקיי. יאללה, אז אני מתחילה, אני משתפת מסך. מחרום בשלב הזה, זה צריך להספיק. אני לוקחת אתכם לחדר מורים, לא, אני אתחיל במטלות, ואז נעבור לבחנים. מטלות, לדעתי, זה משהו שאתם כבר יותר מכירים, אני צודקת? כן. אתם עובדים איתו, אז אני רק אגיד כמה הערות על מטלות.
ואחר כך אני אכנס יותר לבחנים. כמובן שגם זה וגם זה חשוב לזכור, וגם זה משהו שאתם בטח כבר יודעים, שאחד הגדולות של המודל בתיכונים כמו שלנו, שיש לנו משוב, שזה מחובר אחד לשני, אותה חברה מתחזקת את שניהם, ולכן אפשר בלחיצת כפתור לשאוב את הציונים מהמודל לתוך המשוב. אם הגדרנו איזשהו פריט במודל שהוא נושא ציונים, אנחנו יכולים אחר כך לשאוב אותו למשוב. אם מישהו לא יודע, גם לזה הכנתי סרטון, אז אני אשלח לכם. זה נשמח. אז זה גם פעולה ממש פשוטה. אז אני רוצה להראות לכם דוגמה לניהול מטלות. במודל על כל דבר יש עשרות, אם לא מאות, הגדרות, לא את כולם אני מכירה, לא בכולם השתמשתי. לפעמים זה מעצבן, אבל כשזוכרים שזה open source, אז אולי זה קצת פחות מעצבן, וזה אומר שזה כלי מאוד מאוד עשיר. אז אני אתחיל, אני דווקא את הנושא של המטלות, אני אתחיל מקורס שאני מלמדת, אני אראה לכם איך אני אוהבת לעבוד, כל אחד אחר כך יעשה משהו אוהב ואיך שנוח לו. אז זה קורס מתמטיקה של י"ב. אני אראה לכם דוגמה למטלה. איך מוסיפים מטלה כולם יודעים, נכון? אני לא צריכה להסביר. כן. אני מעדיפה שתסבירי קצת. אוקיי, אז אני אראה. באופן כללי, המודל מחולק מיחידות. כמו שאתם רואים פה, בין יחידה ליחידה יש פס. נניח מאז שהתחלנו את הקורונה, היחידות אצלי הפכו לפי תאריכים, כל שיעור יש לו יחידה. אז נניח שאני עכשיו רוצה להוסיף יחידה חדשה רק בשביל הדוגמה הזאת, אני הולכת פה למטה להוספת נושאים, אני מוסיפה נושא אחד, אני קוראת לו הדגמה. את העפרונות האלה בטח אתם כבר מכירים, העפרונות האלה מאפשרים לנו לשנות שמות של כל אחד מהיחידות והפעילויות בלי להיכנס להגדרות. וכל יחידה כזאת מורכבת מאוסף של משאבים או פעילויות, זה אני אומרת לאירן, כי אני מבינה שאחרים מכירים, ואני יכולה ללחוץ פה על הוספת משאב או פעילות, ויש פה מגוון של משאבים ופעילויות שאנחנו יכולים להוסיף. מטלה נראית ככה, זה הקף יד הזאת עם הדף נייר בתוכה. אוקיי. כל דבר שאנחנו לוחצים פה, יש משמאל הסבר קטן על מה טיבו. כאשר במטלה, שוב, אני מניחה שמישהו מכם כבר משתמש בהרבה זמן יודע את זה, אבל בכל זאת אני אגיד, מטלה זה משהו כמו שזה נשמע, שהתלמיד צריך לתת למורה, זה משהו בין התלמיד למורה, זה לא עניין שיתופי ואין פה הערות ואין פה תגובות, אם אנחנו רוצים איזושהי פעילות שיתופית, זה בטח ובטח לא מטלה. יש פה פורומים, יש פה בלוגים, יש פה הרבה מאוד פריטים שאפשר לנהל בהם דיונים שיתופיים, שיהיה ברור מה זה מטלה. מטלה זה כשהתלמיד צריך לתת משהו למורה, נקודה. אוקיי? אנחנו צריכים לתת פה את שם המטלה, אז נכתוב מטלת הדרכה, ופה אני יכולה לתת את התיאור שלה, ושוב, מכיוון שזה אמור להיות למתקדמים, אני לא נכנסת לזה בקורס של המתחילים השבוע, שבוע שעבר, נכנסנו גם, אני אומרת לך את זה, אירן, אם תרצי, תקשיבי להדרכה, נכנסנו גם לאיך עובד האדיטור הזה, אני מקווה שכולכם מכירים אותו, כי זה אדיטור שחוזר על עצמו שוב ושוב בכל מקום במודל. הכפתור הסודי הזה פותח פה הרבה אפשרויות של הוספת קישורים ותמונות ווידאויים ועריכה וכדומה וכדומה. אז ככה נראית מטלה כשאנחנו מוסיפים אותה. אני לא אכנס לכל הפריטים, אבל זמינות, זה כמובן מאפשר לנו להגיד מתי, החל ממתי אפשר להגיש אותה, עד מתי אפשר להגיש אותה, לא חייבים, אפשר לחבות פה את הפעילים האלה, ואז אין לה בעצם תאריכי תפוגה, אבל אם זה חשוב, אז זה המקום להגיד ממתי עד מתי. סוגי מענה זה חשוב. האם אנחנו רוצים שהתלמיד סתם יכתוב לנו, אני לא יודעת מה, איזושהי תשובה על איזושהי שאלה, זה די נדיר, אבל אם כן, אני יכולה לכתוב פה תוכן מקוון, אני לא חייבת לסמן קבצים, ואז המטלה, אני אוכל לשאול איזו שאלה, והתלמיד יענה לי. אוקיי? לא דרך קובץ, פשוט ישירות דרך המודל. אם יש לכם שימוש לזה, אז אחלה. אני חושבת שברוב המקרים אנחנו כן משתמשים בקבצי הגשה, כך שאנחנו כן רוצים שהתלמיד יגיש לנו קובץ. שימו לב פה לגודל ההגשה מרבי, הרבה פעמים שואלים אותי, אפשר לשנות את זה, ואפשר גם לשנות את זה ברמה הקורסית אם צריך,
אוקיי? ברמת הגדרות הקורס, אם מה שיש פה לא מספיק לכם. סוגי הקבצים האפשריים, האמת היא שאני לא, בדרך כלל לא מחייבת אותם. אתם כן? דיוויד, אתה מחייב אותם איזה סוג לעלות? לא שומעים אותך, אתה עם המיקרופון סגור. בדרך כלל אני מבקש וורד. אוקיי, מישהו אחר, גלי, יש לך עדפות? מה, סליחה? את אומרת להם איזה קובץ את רוצה שהם יעלו לך? אצלי בדרך כלל יש קבצים של התכנות, אז מעלים לי את הקבצים... שמה הסיומת שלהם? PS. איך? PS. PS, אוקיי. אז מה שרציתי לדבר היום על זה שאני אוהבת לבקש מהם לעלות קבצי PDF, והסיבה שאם הם מעלים קבצי PDF, אני תכף אראה לכם, נורא קל לבדוק ולהגיב. יכול להיות שזה לא מתאים תמיד, אבל... ב-PDF דווקא יותר קל? כן, אני תכף אראה למה. ואז אני אומרת להם ככה, אני אומרת להם, או שתשתמשו בקאם סקנר, אתם מכירים את האפליקציה קאם סקנר? כן. על הטלפון, את האפליקציה מעולה, אם יש להם כמה דקים... אני אסרתי אותה כשהיא הייתה בעייתית, אבל... לא, היא עובדת מעולה כבר הרבה זמן. אבל אני משתמשת בדרייב. אז אם הם כותבים על דף על כמה דפים, הם יכולים עם הקאם סקנר לסרוק כמה דפים ולשלוח, וזה יוצר להם PDF. דרך נוספת, הם יכולים מ-Word, אתם בטח יודעים ש-Word אפשר לשמור כ-PDF. בעצם בכל דבר שאתה יכול להדפיס, אתה יכול במקום המדפסת לבחור PDF, וזה נשפך בתוך PDF, זאת אומרת, אם תחליטו שאתם רוצים לעבוד עם PDF, אז שווה לתת כמה מילים לתלמידים איך יוצרים PDFים, אוקיי? אוקיי. אם אתם עובדים עם PDFים, אתם יכולים לבחור פה את הסוג וממש להכריח אותם, או להגיד, שמעו, אנחנו ממליצים, ולא לחייב אותם. למה אני מתמודדת על PDF? תכף אתם תראו, בגלל הדרך שלנו לענות להם. אז פה יש לנו את סוגי המשוב, כלומר, איך אני נותן את המשוב לתלמיד על המטלה, אז יש פה ככה, מתן הערות מקוונות למסמך PDF, ששוב, זה מה שאני רציתי להראות היום, לא יתאים לכם, אל תעשו את זה. הערה בגוף ההגשה, אני דווקא כן רוצה לאפשר את זה. אני חושבת שזהו, אני לא אתייחס פה לעוד דברים. יש פה המון המון, שוב, המון המון... רגע, אבל איך עושים את זה, אם המסמך הוא PDF? אני אראה, שנייה. אוקיי. התכוונתי בכלל לא להראות איך מוסיפים מטלה, אבל אני מראה לכבוד אירן, בסדר? אבל אם כבר אנחנו מוסיפים ואנחנו רוצים להשתמש ביכולת שתיארתי, אז זה מה שצריך לסמן פה, מתן הערות מקוונות למסמך PDF, ואני אראה לכם מה זה נותן לנו. רותי, סליחה רגע שאני מתפרצת, אני רוצה רק לדעת אם את ממליצה לנו לכתוב את הדברים שאת מסבירה כרגע, או שזה מוסרט ואחר כך אנחנו יכולים להסתכל על זה שוב. קודם כל זה מוקלט ואפשר להסתכל שוב, ובאמת, אני אומרת שזה מוקלט ואפשר להסתכל על זה שוב. אבל כשזה מוקלט אני רק שומעת את זה, נכון? אני לא רואה איפה העכבר... את תראי את הכל. רואים. אוקיי, תודה. אבל שוב, יש אנשים שאם הם לא כותבים, הם לא זוכרים, לא יודעת. אבא שלי, למשל, כל פעם שאני מסבירה לו משהו, הוא כותב, ויום אחרי זה זה כאילו נכתב על קרח. אז הוא בן 87, שיהיה בריא. שמסבירים להורים איך להיכנס לזום וזה. אז כל אחד איכשהו נראה. אז בקיצור, אני עושה פה שמירת השינויים וחזרה לקורס, ועכשיו אני אראה לכם מטלה כזאת שכבר נתתי, כי אני רוצה להראות איך אני, למה זה, אני חושבת שזה עושה לי את החיים יותר קלים. נניח שאני אכנס, אני יודעת מה, לאיזה מטלה פה, תרגיל וקטורים, אוקיי? שזה תרגיל שהגדרתי אותו ככה כמו שעכשיו הראיתי לכם, ובואו נסתכל רגע על הצגת מתן ציונים להגשות. שוב, כשכבר עשיתם מטלה והתלמידים ענו, אז אם אני ממהרת מדי או איטית מדי, תגידו לי. אז אני לוחצת על שם המטלה ואני באה לפה להצגת מתן ציונים להגשות. אז בעצם יש לי פה את רשימת התלמידים, ליד כל אחד, הוגש, לא הוגש וכן הלאה. אחת הדרכים שלי זה לתת להם פה ציון, מה שנקרא ציון מהיר, כמו שאתם רואים כבר יש לי פה ציונים, כי נתתי להם ציונים. שוב, אפשר פשוט לשחק עם באמת, עם כמעט כל כפתור פה, כמה מטלות הוא מראה בעמוד, אתם יכולים 10, אתם יכולים 20, את מי אתם רוצים לראות,
הרבה פעמים אנחנו רוצים לראות רק את אלה שנדרש להם ציון, כי כל האחרים כבר נתנו להם ציון, אבל עכשיו אני, בגלל שאני רוצה להדגים לכם, אז אני מבקשת לראות את כל המשתמשים שהגישו מטלות. פה יש כפתור ציון מהיר, שכשהוא דולק, אז אני יכולה בעצם לכתוב, נגיד שהחלטתי שכל מי שהגיש אני נותן 100, ובכלל לא מעניין אותי מה הם הגישו. אוקיי, 100 על הגשה. אז כל מי שאני מגיש לו פה הגשה, אני כותבת 100, טק, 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 ולוחצת על שמירה. זה המתן ציורים, ציון מהיר. מה עוד יש פה חשוב? כמובן שצריך שמירה, אם אני לא לוחצת על שמירה, אם עכשיו שיניתי פה ציון ואני לא לוחצת על שמירה, זה לא ישמר. עכשיו אני רוצה להראות, נגיד שאני נכנסת לתלמידה, אני נכנסת לתלמידה ספציפית, אני לוחצת פה על הכפתור ציונים, ואז נפתח לי בעצם, מכיוון שהיא נתנה PDF, אני רואה פה מימין את ה-PDF שלה, למה אני אומרת את זה? כי אם הייתי אומרת לה, אם זה היה Word או JPEG או כל דבר אחר, אנחנו צריכים להוריד את זה למחשב שלנו, לפתוח את זה, להסתכל על זה, לכתוב הערות במנגנון איזה שאתם בוחרים, אני לא יודעת אם אתם נכנסים להם לקבצי Word ועושים להם, לא חשוב, ואז אנחנו צריכים, אם אנחנו כותבים את ההערות שלנו בתוך הקובץ שלהם, צריך להעלות את הקובץ בחזרה, אם אנחנו... בקיצור, זה יותר מסורבל, ככה אני לא צריכה להוריד למחשב שלי, אני רואה פה את ההגשה שלה, ואני יכולה לעשות כמה דברים. אני יכולה פה משמאל לכתוב להערות, שוב בתוך כזה אדיטור קטן, כמו שהראיתי לכם קודם, אני יכולה לכתוב להערות, להוסיף לתמונות, מה שאני רוצה, אני כמובן יכולה לשנות פה את הציון, ומה שנחמד... רגע, כשאת כותבת ההערות האלה, כן. הם מופיעים על ה-PDF שלה או בסמוך לו? לא, מה שאני אכתוב פה משמאל יופיע בסמוך. אבל מה שרציתי להראות זה שיש פה כלים שמאפשרים לי לעשות דברים על ה-PDF שלה, לעשות לה כל מיני... איזה יופי. נו, למה אני עכשיו לא מצליחה? למה? הצלחת, עשית אדום. אבל רציתי לה... הנה, נגיד, אני יכולה לעשות לה ככה, ולהגיד לה, שימי לב, לא יודעת מה, או אפילו לכתוב בהערה, שימי לב, לאיפה שהחץ האדום, תתתים, תתתם. איזה יופי. אז כדי שזה יעבוד, צריך לעשות את מה שאמרתי, בסוגי משוב, לבחור מה שאמרתי שם עם PDF. ואני לוחץ על ציונים, ואז אני מקבל את זה. נכון, ועכשיו אני יכולה לעשות פה שמירת ציונים, או שמירת ותצוגת הבא, ואז הוא יעבור לי לתלמיד הבא, שאני יכולה לעבור ככה את כל הכיתה אחד אחרי השני, או אם אני סתם רוצה, יש לי פה למעלה חיצים שאני יכולה לעבור מתלמיד לתלמיד, לראות את התלמיד הבא. מדהים. בעיניי זה... היה צריך קורונה כדי שאני אלמד את זה. זהו, זה רק כאמור, דורש לפתח הרגלים אצל התלמידים שהם מגישים ב-PDF, אוקיי? שזה כמו שאנחנו יודעים, זה לא עניין כזה גדול, ברגע שאתה עומד על משהו אז הם... כן, נכון. זהו. רותי, מה שאת עובדת עליו עכשיו זה כיתה אמיתית, או שזה משהו שהעתקת? לא, אמיתית לגמרי, למה? לא, כי עשית הערות שם ועשית שמירה, אז... לא, זה רק השקשתי, לא כתבתי שום דבר, לא? אני גם לא חושבת שהיא תסתכל על זה, כי זה מטלה שהם כבר קיבלו. הבנתי. שנה שלישית איתי הם כבר סולחים לי. כן, האמת היא שבנושא מטלות זה בערך מה שרציתי להגיד, יש כמובן כל מיני אפשרויות שאני לא כל כך שיחקתי איתם של לתת מטלות קבוצתיות וכל מיני כאלה, אבל לא תכננתי להיכנס לזה, אז אם יש לכם עוד שאלות, אם לא, נעבור לבחנים. רק אם אפשר לראות עוד פעם את המסך שממנו נכנסת, כאילו המסך עם הרשימת הגשות, לראות עוד פעם איך... כן, שנייה, אני רק למזער פה, אני פה עם כל אחד החלונות שלי אחד על השני, איפה אנחנו... אני עשיתי עם הקבוצות, זה נחמד דווקא. שנתת להם זה, שנתת להם... כן, שחילקתי, היו לי כיתות שנתנו לי ביחד, ואז הכיתה פוצלה, אבל במשוב היא לא פוצלה, אז הייתי צריכה לחלק את הקבוצות, אז את המשימות, הם לא היו באותו קצב, כל מיני כאלה, אז הייתי צריכה לשחק עם זה. האמת שאם יש לך, אולי צריך לפתוח איזה פורום של משתמשי מודל, אני יודעת. עשיתי פשוט חץ אחורה, מה לי, כדי לחזור את המסך הזה. אוקיי. אפרופו, היום שיחקתי קצת עם החדרים בזום, ואני חושבת שיש לזה פוטנציאל. הבנתי גם שיש לזה, נכון. שימו לב שאם אני עובדת פה מאיזושהי סיבה על המסך המהיר, אז אני יכולה גם לתת פה משוב בצ'יק צ'אק, אוקיי? נגיד, אתם רואים פה שנתתי הערות.
אבל איך הם רואים את זה? הם מקבלים את זה? הם מקבלים על זה הודעה כלשהי? הם רואים את זה? כי הייתה תקופה שנתתי פה הערות והם לא ראו בכלל. נכון, הייתה תקופה מאוד ארוכה שכל הנושא של המיילים לא עבד אצלנו במשור. הרבה זמן הייתי איתם בכל מיני דיונים. אני לא ב-100% בטוחה, בואי נסתכל רגע. אני אחזור להגדרות של ה... אצלי הם פשוט נכנסים לראות, האמת היא שהם גם הרבה פעמים רק נכנסים למשוב לראות את הציון. יש בעיקרון למטה, הצג לתלמידים כן או לא? כן, רגע, שנייה, אני רוצה לחזור למטלה שעכשיו הראיתי לכם, שזה היה מה זה היה. ב-26. ב-26. או 9 אפילו, היה האחרון כאילו לפני פעמים. זה היה זה. כן. בוא נסתכל רגע על הגדרות של הס... דרך אגב, הגדרות זה גלגל שיניים, בכל מקום שיש גלגל שיניים אפשר להגיע להגדרות, אני אומרת את זה למישהו פחות ותיק, גם מכל... רגע, שאלה קצרה. כשאת נותנת פה ציון, זה נכנס אוטומטית למשוב או שצריך ללכת ולה? לא, לא, זה תזכיר לי, אחר כך אני אשלח לך סרטון קצר, בעיקרון מה שאתה צריך לעשות זה להיכנס למשוב, ליצור פעילות הערכה, נגיד אתה כותב, לא יודעת מה, עבודה בנושא תת-תם, ואז אתה מגיע לשלב של הזנת הציונים, יש לך כפתור שנקרא שאיבת הציונים ממודל, אתה לוחץ על הכפתור הזה, אני אשלח לך את הסרטון, תזכיר לי, אתה לוחץ על הכפתור הזה והוא שואל אותך איזה פעילות, כי אם יש לך כמה פעילויות במודל, אז אתה אומר איזה פעילות. כן, כן, בסדר. נשלח את תשלחי בקבוצה. בסדר, כבר שלחת כמה פעמים, אבל אני אשלח שוב. אוקיי. איפה, אני יודע, תקשיבו, זה לטבוע. זה פשוט הולך לאימוד, כן. זה נורא קשה לארגן את זה. אני מסתכלת פה רגע על הנושא של להודיע לתלמידים. איפה הנושא של המייל? לא, למעלה, למעלה יש. איפה למעלה? לא, ב... היה שם הודעות. זה ההגדרה של ה... לא, לא, איפה שנותנים את הציונים, כשנותנים את הציונים. לא, אבל יש לי פה בהגדרות של המטלה. מראש, כן. כאשר ישנן הודעות באיחור, הגדרת ברירת מחדל של עדכון סטודנטים על קבלת ציון, יש פה איזה כן, לדעתי זה לא עובד, אם את שואלת אותי. הראשון זה, אבל זה גם ברירת מחדל רק, זה רק ברירת מחדל, את יכולה לשנות את זה באותו רגע שאת משנה את הציונים. כן, אבל פה כתוב כן, והתלמידים שלי לא מקבלים הודעות, לדעתי. צריך, אני, בקיצור, אני לא יודעת להגיד לכם, אני יודעת שהייתה תקופה ארוכה שמנגנון האימיילים מהמודל לא עבד, שלנו, המודל שלנו ספציפית, הייתה איזה... זהו, כי בבית ספר השני שאני עובדת, הם אמרו לי שהם מקבלים את זה, כי אני בודקת ביום אחד המון המון מטלות, אז הם אמרו לי, הם מקבלים מלא מיילים. את יודעת מה, אז אנחנו צריכות, אם זה חשוב לכם, זה נושא שאני אכנס אליו ואני אבדוק אותו, אני כרגע לא... לא, רק אם יש הערות, חוץ מזה, זה פחות משנה. כן, נכון. השאלה אם מרגילים אותם שכותבים פה הערות או לא. אני למשל, למרות שראיתם פה עכשיו הערות, זה סתם בשביל התקופה הזאת של ה... אני בדרך כלל לא עושה את זה, והם פשוט הולכים ורואים את הציון. אבל זה חשוב לדעת, אז... אני פשוט כותבת את זה במשוב, יש שם הרי ציון מילולי, אז אני כותבת הערות קצרצרות שם, אבל זה לא דרך יעילה לשאוב את זה מפה. נכון. בעיקרון, אם הם נכנסים לפה ומסתכלים על הציונים שלהם, הם יכולים לראות הכל, אבל לגבי הודעה במייל, אני צריכה לבדוק את זה, מה המצב של זה. אז אם זה בסדר מצדכם, אני אעבור לנושא של הבוחן, או שאתם רוצים לשאול עוד משהו על זה? בוחן, בוחן. כן, כן, בחנים. אז אני הולכת לקורס שיש לנו לכולנו שם הרשאות עריכה. זה קורס שנקרא חדר מורים תש"פ, שאף אחד לא מסתכל עליו. אוקיי. את זה כסתם, אם תרצו עכשיו לתרגל, אז אתם יכולים כל אחד לקחת פה יחידה ולתרגל. הכנסתי לפה, יש להם איזה בג היום עם הזה, אתם רואים? נורא מוזר, שהוא לא עובד, בחלק מהמקומות העיפרון לא עובד. רותי, אולי פה זה, רותי, אולי פה זה מקום נוח להעלות את כל הסרטונים, כל הסרטוני הדרכה. כן, האמת זה רעיון טוב, את יודעת. או לפתוח קורס שזמין לכולם באמת, ולהכניס את... לא, קורס הזה זמין לכולם, זה בדיוק קורס שזמין לכולם. לא, אבל את אומרת שבזה אנחנו יכולים גם לערוך ולעשות ניסיונות, אז אם יהיו פה ניסיונות, אנשים לא יסתכלו. אז לא, אני לא חושבת שזה מקום שנועד לניסיונות. חשבתי פשוט היום במסגרת ההדרכה, אבל אולי עדיף שתעשו ניסיונות בקורסים שאתם מלמדים.
אבל זה מקום טוב, זה רעיון טוב, אני אעלה לפה אולי כמה סרטוני הדרכה. אני, רותי, לא הבנתי לאן אני נכנסת כדי להגיע לתשע. כשאת נכנסת למודל ואת רואה את כל הקורסים שאת מלמדת, אם תרדי למטה או תלחצי על לא יודעת מה קורסים נוספים, את אמורה לפגוש את הקורס הזה. חדר מורים תשע"פ, אם את רוצה לנסות במקביל, את יכולה. אני עדיין לא רואה את זה. את רואה את כל הקורסים שאת מלמדת? כן. תנסי קצת לרדת למטה, אני לא זוכרת איך זה, מה כתוב שם עוד. שתערויות נוספות רשום לי, אבל הוא לא נותן לי... אם את עושה, אם תלחצי על עדכונים בקורסים שלי... אני לחצתי על עדכונים בקורסים שלי. איפה יש את זה? תמיד יש את זה. הנה, עדכונים בקורסים שלי, סליחה, את זה לא ראיתי. ואז את יכולה פה להגיד, אני לא יודעת איפה עוברים פה למסך הבא, אפשר לעשות פה הצג 48 או מה... הוא אמור להראות לך את ה... לי הוא לא מראה, כי בגלל שאני מנהלת מערכת, אבל לכם הוא אמור להראות. הנה, חדר מורים תש"פ, הנה, מצאתי את זה, בתוך המשבצות, אבל לא בצד ימין, אוקיי. יופי, אוקיי. אז אחר כך תוכלו להיכנס לפה, אני יודעת שזמנכם יקר, אבל זה פחות... אבל סליחה על השאלה, רותי, לא כל מה שמופיע בצד ימין אמור להופיע גם בריבועים בצד שמאל? מה שמופיע תחת הקורסים שלי, לדעתי, אמור להופיע בריבועים. אוקיי, זה הופיע לי רק בריבועים, טוב, לא משנה. טוב, אז סתם, זה סתם נחמד, בגלל שאנחנו הולכים לדבר על בחנים, קטע של פחות מדקה, אז תסלחו לי, אני מקווה שתשמעו. One minute, please. שומעים? שומעים, כן. זה פרסומת ללוטו. Time, thank you. Do you all please put down your pens and bring your papers to the front. Thank you. Well done. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, I'm sorry, you're too late. Gave you plenty of warnings about time. You failed. Sorry. Excuse me, do you know who I am? I have absolutely no idea. Good. טוב, זה פתיחה לנושא הבחנים. אם אתם מוכנים לבזבז במרכאות עוד 5 דקות, תיכנסו רגע כולכם לקורס שלנו, לחדר מורים, ותפעילו את הבוחן הזה, שאמור להציג לכם כמה יכולות של המודל, ואחר כך ניכנס לראות כמה סוגי תרגילים. איזה בוחן? את הבוחן לדוגמה. הבוחן מגוון לדוגמה. אוקיי. תיכנסו, אני מקווה שכולכם תמצאו את חדר מורים תש"פ. כן. אם יש בעיה, תגידו לי. אני לא מוצאת. רק מתחת לסרטון. לחצת על הקורסים שלי, אירן? עד למטה. יש? חדר מורים תש"פ. אז לעשות את הבוחן? כן, תעשו אותו, לא משנה, נכון, לא נכון. איך מגיעים לבוחן, לא הבנתי. את בתוך הקורס, מי שאל, מיכל? לא, אני בבוחן לדוגמה, אבל אני לא רואה את הבוחן, על מה אני צריכה לענות. נכנסתי אליו, רשו לי הדרכה. לחצת עליו? כן. ומה עכשיו כתוב לך? לפניך אוטומטי המוגבל ב5 דקות, הוא בנוי על בסיס. כן, אז תלחצי על מה יש לך שם, צפייה מוקדמת? כן. כן. תלחצי. אוקיי. מצאת? תחילת ניסיון. כן, תודה. אירן, לא מצאת? את יכולה לעשות לנו שיתוף מסך, שנראה איך זה נראה אצלך, אירן? חוסים. יש לך למטה, אני אפסיק את השיתוף שלי רגע, יש לך למטה כפתור ירוק זוהר, את רואה אותו? נכון. תלחצי עליו. לחצתי. ועכשיו יש לך שם אפשרות, הנה, מעולה. איפה המודל שלך? את יכולה להראות לנו את המודל שלך? זה המשוב. רגע, אני לא רואה כי...
נכנסת למודל אבל? אני לא יכולה כי יש את התמונות. יש את התמונות. את יכולה להזיז את התמונות, תתפסי את החלק השחור מעל התמונות ואת יכולה להזיז את זה, לגרור את זה. מודל? מודל. ואת צריכה להיכנס למודל כמובן. כן. אוקיי, את רואה באפור פה חדר מורים תש"פ, את רואה את זה? באפור בעיר. כן, איפה שזה שלך עומד עכשיו, את רואה? יופי. Yeah. אז את יכולה לשחרר את המסך ועשי למעלה סטופ שייר. טוב, אני אעשה את הסטופ. חזר. הבנתי. רגע, הם יכולים לתקן את התשובות שלהם תוך כדי, אני רואה. נכון, בבוחן הזה לדוגמה זה נכון. זו אחת האופציות שאפשר לתת, אם אתה רוצה שהוא יתפקד כחזרה, כתרגיל, כי לא יודעת מה. אהה. עכשיו, יש לי שאלה, אם אני מגדיר כזה בוחן, כן. אז זה לא מאפשר לילדים לצאת ממנו ולהיכנס חזרה? זה כן, למה לא? הוא שומר, אם הם לא עשו עד הסוף, אז הוא שומר להם את מה שהם עשו. לא, אבל אני רוצה... אם אתה רוצה שהם יגישו, אז או שתגיד להם להגיש, או יש מקום כזה שאומר שאם בסוף הזמן הם לא יגישו, אז זה מוגש אוטומטית. אבל באופן כללי, המודל עובד בצורה כזאת, שאם הם עשו חלק מהעבודה והלכו וחוזרים אחרי יום, אז זה נשמר להם. לא בהכרח אתה מריץ את זה כמבחן, לפעמים זה עבודת בית או משהו כזה. לא, אבל אם אני רוצה להריץ את זה כמבחן מוגבל בזמן... אז לא, אז בסדר, מה שאתה רואה עכשיו זה לא מבחן מוגבל בזמן, אבל תכף נראה, בסדר? רגע, לעשות עד הסוף? הם לא חייבים עד הסוף, הרעיון הוא לראות את עושר ה... סוגים של השאלות. עושר סוגי השאלות שיש פה, אוקיי? אנחנו לא נתעסק בכולם היום, אם הגעתם לכוס מים הזאת שצריך לגרור אותה, אז לא נעשה כאלה, אבל בעיקרון אפשר לעשות דברים די עשירים. לא שזה, בוא נגיד שראיתי כבר פלטפורמות שנראות יותר יפה, אבל יש פה מבחר די גדול. אז אם הבנתם את הראש, אז בואו, אתם יכולים לעזוב את זה. אוקיי. תלחצו הגשה, אז אפשר יהיה לראות פה את מה שעשיתם. אוקיי. אוקיי, אז סתם רק לרגע, למרות שזה לא הסדר הנכון של הדברים, אבל אני נכנסתי לבוחן, יש לי פה את הגלגל שיניים, ואני יכולה להגיד פה שאני רוצה לראות את התוצאות שלו. רגע, אני לא רואה אפרת. כנראה שאתם לחצתם על הגשה. מה, רגע, לא סיימתי, מה? טוב. לא חייבים הכל. לא יודעים, לא יודעים, ניחשנו, אני לא יודע כלום. לא חשוב, נו. לא, למה, זה נחמד. אני רק מתעצבנת שזה עולה לי כל הזמן למעלה, וזה לא נשאר לי בשאלה, אני צריכה כל פעם לרדת חזרה לשאלה. באמת? אחרי שהוא נותן את המשוב. האמת שאני לא כל כך אוהבת את זה שנותנים משוב אחרי כל שאלה, אבל זה אופציה, אוקיי? כן, האופציה מעניינת. לא תמיד משתמשים בה. אז אני אעשה עוד ניסיון לראות אם רואים משהו. לא רואים, טוב. אם אני מבינה נכון, רותי, הבוחן הזה, יש בו בעצם אופציות, אפשרויות מסוימות, זה לא שהם יכולים עכשיו לרשום תשובה. ברור, לא. אפשר גם לכתוב תשובה, תכף נגיע לזה. מה שהיה עכשיו זה היה סתם התנסות, אוקיי? כן, בשביל לראות שיש כל מיני אופציות של תשובות, כל מיני אופציות של בדיקה. כן, לימדו אותי שקודם מתנסים ואחר כך ממשיגים, אז... לא, זה מהמם, איך עושים את זה? זה היה שלב ההתנסות, ועכשיו אנחנו עוברים לשלב ההמשגה. כן. אוקיי, איך עושים? מה? בוא נעשה, בוא נראה איך עושים. אז כדי, מי שכבר עובד עם המודל, אז הדבר הראשון שמתחשק לו לעשות, זה הוספת משאב או פעילות, ויש פה אחד שקוראים לו בוחן, נכון? אבל לא. לעשות הוספה, שזה כמובן אפשרי. אנחנו צריכים עכשיו לעשות במקביל אלייך את זה? לא, נראה לי אפשר.
אנחנו לא נצליח גם לראות וגם... כן, אני חושבת שזה יהיה קצת קשה. אם תרצו, אפשר אולי לעצור אחרי שלב מסוים ולתת לכם זמן לנסות בקורסים שלכם, ואחר כך תוכלו לשתף. בואו נראה, בואו נתקדם קצת ונראה איך זה הולך, בסדר? אז הלכת, רגע, אז אני רוצה להבין, הלכת להוספת משאב ולחצת על בוחן. אז אמרתי, אם מישהו כבר עובד עם המודל, הדבר הראשון שעולה בדעתו זה ללכת להוספת משאב, ללחוץ על בוחן ולהוסיף בוחן, וזה נכון וזה עובד, אבל, אוקיי? הדרך, אפשר להוסיף בוחן, הלוא כשאני אוסיף בוחן בהתחלה הוא יהיה בוחן בלי שאלות, ואז אני אוכל להוסיף לו שאלות. הדרך הנכונה, במרכאות או לא במרכאות, לעבוד במודל עם בחנים, היא דרך דבר שנקרא מאגר השאלות. ולכן, אני בחרתי, לפני שאני אראה איך מוסיפים בוחן, לדבר כמה דקות על מאגר השאלות. מאגר השאלות הוא בעצם, מי שעובד הרבה עם המודל, ויש לו כבר מאגר גדול, אני אראה לכם פה יש מאגר די גדול שלא אני כתבתי, אני פשוט העתקתי את זה ממישהו, מאפשר לנו אחר כך להגיד, שמה, אני עכשיו רוצה לעשות בוחן על, לא יודעת מה, על לולאות אצל גלי, אוקיי? בוחן על לולאות, אז תלך בבקשה על השאלות בנושא לולאות, ותבחר לי בצורה רנדומלית 10 שאלות מהן. ואז גם כל תלמיד יהיה לו מבחן אחר, כי כל תלמיד יקבל 10 תרגילים אחרים, אם אני רוצה, אוקיי? רגע, אז איפה זה נמצא הדבר הזה? רגע, אני אראה. עכשיו שוב, זה לא חובה, אולי זה לא, אני אלמד אתכם את זה, אתם לא חייבים, אתם יכולים גם ללכת לבוחן, לבנות בוחן, ואז להתחיל לעשות שאלות, אוטומטית דרך אגב השאלות יתווספו למאגר השאלות. אז איפה נמצא מאגר השאלות? בעיניי הם שמו את זה במקום נוראי מאז שהם החליפו גרסה, גלגל השיניים הראשי של הקורס כולו. וגם אני לא רואה מה את עושה. כן. מי לא, מי אמר? מעלית. אני לא ראיתי, כי פשוט הגדלתי את המסך ולא שמתי לב שהגדלתי אותו. אז תזיזו לכם הצידה את כל מה שמפריע. אפשר להזיז אותם, אפשר להקטין אותם, שלא יראו אותם בכלל. אתם לא צריכים... לא, האמת שאני עם הנייד בזום, ואני במחשב רואה, מנסה לעשות מה שאת עושה. הבנתי. אז יש לנו תמיד ליד, בקצה השמאלי העליון, ליד שם הקורס, את גלגל השיניים של הקורס. זה היה פעם במקום אחר, בעיניי זה רעיון רע מאוד, אבל שם זה נמצא היום. יש פה דבר שנקרא אפשרויות נוספות. כן. ורק תחת האפשרויות הנוספות אתם מגיעים למאגר השאלות. רגע, רגע. ראיתי את זה. איפה מאגר השאלות? אהה, מצאתי. אוקיי, לא מקום נחמד, אבל זה מה יש. עכשיו, אוקיי. הרעיון הוא, אני לא מאוד טובה בזה, אני מספרת לכם כי ככה צריך לעבוד, אני לצערי לא מספיק מסודרת. הרעיון הוא בקורס נורמלי שיהיו לך קטגוריות, מה זה הקטגוריות, אלוהים יודע, אולי הקטגוריות הן לפי נושאי לימוד, אולי הקטגוריות הן לפי רמות, שאלות לחכמים, שאלות למתקשים, לא יודעת, כל אחד יחשוב מה רלוונטי לו, אבל הרעיון הוא שאפשר לבנות קטגוריות, ותחת כל קטגוריה ליצור שאלות, אוקיי? אז אני אראה לכם דוגמה איך אני יוצרת קטגוריה ואיך אני יוצרת בשאלות, ואז אני אראה לכם איך אני בונה בוחן מתוך השאלות האלה. כלומר, זה התהליך שאני אדגים. תדעו שאפשר גם להיכנס ישר ליצירת בוחן ולהתחיל ליצור שאלות בתוך הבוחן. ואז השאלות האלה ייכנסו תחת קטגוריה שהיא שם הבוחן. זה תהיה הקטגוריה שלהם. אבל היתרון בזה שבעצם אני יכול לגרום למצב שכל תלמיד יקבל שאלות אחרות. נכון. הכוח הגדול הוא, אבל זה מחייב שיהיה לך מאגר רציני של שאלות. הכוח הגדול הוא, תראו פה, שוב, זה לא דברים שאני כתבתי, אתם רואים פה ברירת המחדל עבור סדנאות פדגוגיה, זה חבר'ה שהם אלה שכתבו את הבוחן הזה שהסתכלתם עליו עכשיו, זה חבר'ה שהעברתי אצלם פעם השתלמויות על מודל, חובה ואוריה, לא יודעת אם נתקלתם בהם פעם, אז תראו... איפה את בקטגוריות? אז פה יש להם נגיד קטגוריה, שנקראת, איך הם קוראים לה? ברירת המחדל. סדנאות פדגוגיה, כי הם זה חבר'ה שמעבירים סדנאות, אוקיי? יש פה איזה 60 שאלות, שתיאורטית... איזה שאלות, כן. כן, אתם רואים דרך אגב, הציורים הקטנים האלה מבדילים בין סוגי השאלות, אם אני עומדת על ציור קטן, אז הוא אומר לי את סוג השאלה, זה נגיד, אני יודעת מה, זאת שאלה של... זה תיאור, זה לא שאלה, פה יש שאלה פתוחה ארוכה, הם יכולים לכתוב פה חיבור, למישהו שאל את זה קודם, פה יש הזנת מילים חסרות, פה יש רב ברירה,
אתם רואים, זה מסודר לפי סוגי שאלות, ותיאורטית, גם לא תיאורטית, אני יכולה עכשיו ללכת ולהגיד, אני רוצה לפנות בוחן, תבחר לי בבקשה 10 תרגילים מתוך ברירת המחדל עבור סדנאות פדגוגיה, וכמו שדוד אמר, הוא יבחר כל פעם רנדומלית 10 תרגילים אחרים מתוך המאגר הזה. רגע, אבל המאגר רוצה... הזה נמצא רק, רק בתש"פ, בחדר מורים תש"פ? המאגר הספציפי הזה כרגע כן, את רוצה אותו, אני לא יודעת אם יש עליו זכויות יוצרים, אני יכולה לדעת. לא, אני אבל... מתכוונת כשאני רוצה ל... וואי, סליחה, דיוויד, אני מתנצלת. לא, זה בסדר, את יכולה לבנות לעצמך מאגר. ברור. כן, השאלה איפה אני בונה אותו, זאת השאלה שלי, האם אני... כל אחד בקורס שלו, כל אחד בקורס שלו. אני הראיתי לך שמאגר השאלות זה דבר ששייך לקורס, הגעתי אליו, אני מזכירה לך שוב, אני מזכירה לך שוב שהגעתי אליו דרך ההגדרות של הקורס שלי, פה. זה מאגר, הוא משוייך לקורס. עכשיו, אני יכולה להעביר מאגר מקורס לקורס, אם דיוויד רוצה לשתף עם מורים אחרים לאנגלית, הם יכולים כמובן, הם יכולים לבנות מאגר משותף באיזה קורס משותף רק למורים, ומשם לשאוב, אוקיי? זה הכל דברים שאפשר להעביר אותם מקורס לקורס בקלות. אבל מאגר משוייך לקורס. אז נכנסתי מפה, ואני מניחה שאתם בקורסים שלכם עכשיו, המאגר הוא ריק, אם לא בניתם אף פעם שאלות, ולא בניתם אף פעם בחנים, אז המאגר שלכם ריק. אני מראה לכם פה עכשיו מאגר מלא, שזה יותר מעניין. אוקיי? אז אני חוזרת שוב, הדרך הנכונה לעבוד עם מאגר זה לעבוד בקטגוריות, אז אני אראה לכם מה קרה, נתקע? כן, הוא נתקע. אז אני אראה לכם תהליך של אני אבנה קטגוריה, אני אכניס שאלות בתוך הקטגוריה יחד איתכם, ואחר כך אני אבנה בוחן מתוך הקטגוריה הזאת, בסדר? זה יהיה התהליך. אז נתחיל בבניית קטגוריה, נמשיך בהוספת שאלות לקטגוריה. אוי? איך זה יכול להיות שבעלי פה? סליחה רגע, זה קצת הזוי, זה מישהו עובד עליי? תסלחו לי רגע. איזה מוזר. איפה את רואה אותי? פתאום הוא היה בווייטינג רום ונעלם, אבל איך זה יכול להיות? מאיפה יש לו את הקישור הזה? זוי, אולי שלחתי בטעות למשפחה. טוב, יאללה, אז בואו נתקדם. אז אני פה בקטגוריות, יש לכם למטה פה הוספת קטגוריה, אוקיי? שם הקטגוריה, אני קוראת לזה קטגוריית הדרכה. אתם שוב, זה דורש איזושהי חשיבה, מה, איך אתם מחלקים את הקטגוריות שלכם, אין לי איזה... הקטגוריית אב זה הקורס? כן, קטגוריית הדרכה, פה אני יכולה להוסיף עוד תיאור, לא מעניין אותי, הוספת קטגוריה. עכשיו, כשיש לי קטגוריה, אני יכולה, איפה אנחנו רואים? הנה הקטגוריה שלי פה, אתם רואים אותה? כן. עכשיו, כשיש לי פה קטגוריה, אני יכולה לעשות שינויים אם אני רוצה וכן הלאה, ועכשיו אני יכולה ללכת לשאלות, שזה בעצם החלק המעניין, אני רוצה ליצור שאלה חדשה, בתוך הקטגוריה החדשה הזאת, שהיא קטגוריית ההדרכה שלי. אני, דרך אגב, טאגז לא עבדתי אף פעם, אין לי מושג מה זה אומר, יצירת שאלה חדשה. טאגס זה בדרך כלל שכשאת עומדת על משהו, אז מופיע הסבר. אני לא יודעת אם זה המצב פה, אבל... אני חושבת שזה קצת כמו השטאג, אולי זה עוזר בכל מיני חיפושים. אף פעם לא השתמשתי בזה במודל ולא נכנסתי לזה. אוקיי. אז אני מתחילה, אני הולכת לכאן ועושה יצירת שאלה חדשה. שוב, אני מזכירה, יכולתי להגיע למסך הזה גם אילו הייתי יוצרת בוחן, ומתוכו מתחילה לבנות את השאלות. אפשר גם. כאילו, אפשר להגיע או דרך מאגר השאלות או דרך הבוחן. רגע, ואם את בונה שאלות בבוחן, הן נשמרות לך באיזשהו מאגר? אמרתי קודם, הן נכנסות גם הן למאגר השאלות, תחת קטגוריה שכאילו הבוחן הזה. אם בניתי בוחן, לא יודעת מה, בוחן קורונה, אז זה יקרא לקטגוריה, קטגוריית בוחן קורונה. ומחר, מחרתיים, אני יכולה לשנות את הכותרת לצורך העניין, כדי שהוא ייכנס לי למאגר הגדול. אני אומרת שזה, אני לא בטוחה שזה הדרך הנכונה. אם אנחנו מדברים מערכתית על טטטם, טטטם, אז כנראה שהדרך הנכונה היא לבנות מאגר שאלות ולבנות תבחנים מתוכם, ולא לבנות בוחן ושהבוחן יהפוך לקטגוריה בפני עצמו. אבל שוב, זה אפשרי. אם אנחנו כבר בתוך זה, זה קל להזיז שאלות מקטגוריה לקטגוריה? האמת שאני לא יודעת. אוקיי, סתם... לא יודעת. אני לא בדקתי את זה. אז בכל מקרה, כשרוצים לבנות שאלה חדשה, מופיע הדבר הזה שהוא מאוד דומה להוספת פעילות, וגם פה, כל דבר שאני בוחרת, יש לי משמאל... הסבר למה זה סוג השאלה הזה, אוקיי?
כמובן שהדברים הכי פשוטים, בואו נתחיל מהדבר הכי פשוט, זה למשל, שאלת מאמר, כמו שאמרתי, מאפשרת לתלמיד לכתוב חיבור, אוקיי? אני סתם מדגימה, אני כותבת תוספה, ואז אני נותנת את שם השאלה. כדאי גם פה כמובן לחשוב על איזשהו מנגנון מתן שמות שיעזור לכם, לדעת מה, אני עכשיו סתם כותבת, הדרכה, שאלה פתוחה. פה אני יכולה להגיד, תאר את מה שעובר עליך בתקופה הזאת, והניקוד, אל תתעסקו איתו בשלב הזה, אפשר להשאיר אותו ככה. אני לא אכנס פה גם, שוב, יש לכל דבר כל כך הרבה אפשרויות. משוב כללי בהקשר הזה, זה כאילו כל הכבוד לך שענית, אוקיי? כי אלו, אתם לא יודעים מה הוא כתב, אתם לא יודעים כאילו... אני לא רואה בזה הרבה משמעות בהקשר הזה. הנחיות פה, שוב פעם, אתם יכולים לתת איזשהם הנחיות ושמירת שינויים. והנה יש לי שאלה ראשונה בקטגוריה שלי. שימו לב, צריך לעשות היכרות עם הציורים האלה. פה אני יכולה לשנות את השאלה, פה אני יכולה להעתיק אותה, אם אני רוצה לעשות עוד שאלה מאוד דומה. הכפתור הזה הוא חשוב, כי הוא תצוגה מקדימה. איך זה ייראה לתלמיד, ככה זה ייראה. אוקיי? הוא יקבל שאלה, הוא יכתוב, טטטם, וזה הסיפור. כמובן שאפשר למחוק אותה. אוקיי? בואו נעשה עוד אחת. נעשה את... איפה? את הגרירה. הגרירה זה למתקדמים, חכי. אני הולכת לפי הסדר. נכון, לא נכון? שם השאלה, הדרכה, נכון, נכון או לא? שוב, תוכן השאלה, האם... נכון, לומר ש... למה הקטגוריה זה קטגוריית הדרכה בסוגריים אחד? שאלה טובה. מה הוא עשה לי? למה הוא עשה לי? זה ככה, בוא נראה. כאילו שכפל עוד קטגוריה? לא יודעת. לא שמתי לב, למה הוא הוסיף שם אחד? אני חושבת ש... כי יש שאלה אחת. כן, כן. עכשיו, זה יהיה שתיים. כן. קטגוריית הדרכה, שוב, אז אמרנו שזה הדרכה, נכון, או לא. לא חשוב אם יש לי פה שליות. האם נכון ש... שוב, משוב כללי, יש לו, לא יודעת, כל הכבוד שענית. יותר מעניין פה, שפה כבר יש לי תשובה לתת לו משוב אם הוא ענה נכון או הוא ענה לא נכון. פה אני כמובן צריכה לסמן, האם התשובה הנכונה היא נכון או לא נכון. בסדר? זה ברור? כן, כן. כדי שהוא יוכל לבדוק. כן, כי הכוונה היא כמה שיותר תרגילים שהמודל יבדוק בשבילנו. אז שוב, אז פה אפשר להוסיף משוב אם הוא ענה נכון ומשוב אם הוא ענה לא נכון. רמזים וזה, אני לא נכנסת לזה עכשיו, אני גם לא מאוד שולטת בזה. מה קרה? מה היה חסר לו? מה לא מיליתי? את זה מיליתי, את זה מיליתי. אולי ניקוד? ניקוד, למה? אני חושבת שבשאלה הראשונה לא מילאתי את הנכון והלא נכון. זה לא הייתה שאלת נכון או לא נכון. השאלה הראשונה הייתה שאלה פתוחה. אולי את צריכה להסביר למה זה נכון. לא, אני לא חושבת. מה, אתה רוצה פה יותר נקודות? מה הוא רוצה? אולי הוא רק רצה שתגיעי בזה, שתעשי את זה. יכול להיות, לא יודעת. בכל אופן, עכשיו יש לנו כבר שתי שאלות בקטגוריית הדרכה. בואו נוסיף עוד אחת. עכשיו נלך לרב ברירה. אוקיי? רגע, כל השאלות האלה זה על אותו בוחן, נכון? לא, זה מאגר. עוד לא יצרנו בוחן, זה רק קטגוריה. אני התחלתי ממאגר השאלות, תכף אני אצור בוחן, בסדר? אני לא... השאלות, אל תדאגו. שאלת רב ברירה, אם אני לא זוכרת מה זה, אם אני לא בטוחה, אז הוא מזכיר לי פה מה זה אומר, אפשר לבחור פריט אחד או יותר, מה שאנחנו קוראים שאלה אמריקאית, שם השאלה, הדרכה, רב ברירה, תוכן השאלה, לא יודעת מה, סמן, את, לא משנה מה, שוב, משוב כללי הוא לא כל כך מעניין, פה אני מחליטה אם זה חשוב כמובן, אם יש תשובה אחת נכונה או יותר מתשובה אחת נכונה, אם אני רוצה שיערבב כל פעם את התשובות, זה חשוב. זה חשוב גם. אני באופן אישי אוהבת לעשות את זה ללא מספור, כי אתם תראו שזה נראה לא כל כך יפה, א', ב', ג', אבל צחקו עם זה, או ה-ABC, או לא משנה מה.
מבחינה ויזואלית, אני אוהבת לעשות את זה ללא מספור, ופה אתם נותנים את התשובות, כן, נגיד אני תשובה הראשונה, תשובה שנייה, נעשה נגיד 4 תשובות, תשובה שלישית, תשובה רביעית, זה יספיק לי. כמובן, מה זה ציונים פה? אני צריכה לסמן מי התשובה הנכונה. עכשיו, בגלל שאמרתי שרק תשובה אחת נכונה, זה אומר שאחת מהתשובות תקבל 100%. אם הייתי אומרת ששתי תשובות נכונות, אז הייתי צריכה לתת 50-50, כאילו לסמן לו שתיים שמקבלות 50. אתם מבינים מה אני אומרת? כן, כן. כל אחד שהוא יסמן, הוא יקבל 0, אם הוא יסמן את זאת, הוא יקבל 100, אני לא צריכה עוד מסיכים, שמירת שינויים. ונולדה לי פה עוד שאלה, לא הראיתי לכם קודם דרך אגב איך נראה התרגיל הזה, אני מזכירה לכם שהזכוכית מגדלת. כן, זה מותיתי. זה הרב ברירה, ככה נראה הרב ברירה. אתם רואים שהוא מראה את העיגולים האלה, ואם על ידם הוא עוד מוסיף A, B, C, או א', ב', או 1, 2, 3, זה לא כל כך יפה, אבל... מה, איפה הוא מראה? כן, מה, לא רואים. אנחנו לא רואים. אנחנו לא רואים את מה שאת רואה. לא רואים מה שאת רואה, נכון. חכו, אז רע מאוד, שנייה, סליחה. אתם יודעים למה? כי עשיתי שר לכרום ולא למסך. עכשיו עשיתי שר למסך, אז כל מה שיהיה למסך שלי אתם תראו. אז בואו נתחיל, אז גם את זה כנראה לא ראיתם. השאלה הראשונה שלנו, השאלה הפתוחה, נראית ככה. אתם רואים משמאל? כן. ככה התלמיד יראה אותה. השאלה השנייה שלנו, של נכון או לא נכון, אני לוחצת על הזכוכית מגדלת, היא נראית ככה, האם נכון ש... ואז הוא אומר אם זה נכון או לא נכון. השאלה השלישית שלנו, שזה הרב ברירה, נראית ככה. סמן את, יש לבחור תשובה אחת. זה יפה. מה שהתכוונתי זה שאם ליד העיגולים האלה עוד מופיע א', ב', ג', ד', או 1, 2, 3, 4, זה קצת לא יפה בעיניי, סתם. תעשו, תסתכלו, צחקו עם זה. אתם זוכרים שאמרתי שאני בחרתי שהוא לא יכתוב שם כלום. כן, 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 יפה מאוד. אני אראה אולי עוד סוג אחד, כי הרעיון הוא פשוט אחר כך לשחק עם עוד ועוד סוגי שאלות, ונעבור לבוחן, בסדר? יצירת שאלה חדשה, מה נעשה שהוא יחסית פשוט, חישוב לא מעניין אתכם, יש פה תשובה קצרה דרך אגב, שזה כמו, כמו תשובה ארוכה, אבל תשובה קצרה. בתשובה קצרה אתם צריכים מאוד להיזהר, כי תשובה קצרה הוא כן בודק אוטומטית, אני אראה לכם הדגמה, כי הרבה פעמים אנשים נופלים על זה. נגיד שאני אקרא לזה הדרכה קצרה, ואני אכתוב באיזה שנה נוסדה המדינה, אוקיי? ועכשיו אני רוצה שהתשובה תהיה 1948. ואז אם מישהו יכתוב 48 הוא לא יקבל נקודות. בדיוק, ואם אני לא אחשוב, עכשיו אני יכולה לכתוב גם 48, כן? אבל אם אני לא אחשוב על כל האפשרויות, אפשר ליפול פה בעסק הזה. זה בגוגל פורם, זה מגבלה. מצד אחד זה כיף כי הוא בודק לנו את זה, מצד שני זה טריקי, אוקיי? אז נעשה פה שמירת שינויים. אז יש לנו עכשיו גם את ההדרכה, את הקצרה, שהיא נראית ככה, מאיזה שנה נוסדה המדינה, ואתה כותב כאן את התשובה. את יכולה גם בתצוגה המקדימה לנסות לענות ולראות מה זה נותן לך? את יכולה לבדוק שם גם את המשובים שלך הכל, אוקיי? כן, אוקיי. אגב, דבר כזה אבל שאת מנסה לחשוב על כל האפשרויות תשובה, זה יותר טוב מאשר לא, כי אז תמיד אם יש טעויות, אז אפשר לבדוק את זה ידנית, ואז זה לא את הכל ידנית. נכון, זה נכון. זה גם עדיף כבר. נכון, השאלה באמת עד כמה את מסוגלת לתחם את התשובות. בואו נעשה עוד אחת. העלמתם לי. אז מי זה? מלי? רן, אני לא רואה את המסך שלכם, אני בחדר מורים, לא יודעת. כשאת עשית את ה... רצית להראות לנו את הדוגמה, נעלמתם לי. תסתכלי למטה, למטה במסך שלך, אם יש את הציור הזה הכחול של הזום, שזה כמו מצלמה כזאת. למטה, למטה, למטה. אבל זה לא מופיע, זאת הבעיה. תנסי לעשות... אולי את במסך גדול, תנסי לעבור. לא, אני לא עשיתי כלום, וזה עבר ככה. תראה, נתתי חושים אלט סתם, שאת מחצת משמאל, יש לך כפתור שקוראים לו אלט. כן.
ואת מוסיפה את הכפתור משמאל שנקרא טאב, אז הוא מדפדף בין כל האפליקציות הפתוחות. תנסי רגע. זהו, אני איתכם. יופי. טוב, אז האחרון שאני מראה עכשיו זה הזנת מילים חסרות בפסקה. קלוז. נקרא לה הדרכה מילים חסרות. השלם, תת-תם, משוב כללי לא כל כך מעניין אותי. עכשיו ככה, אני צריכה לכתוב, איך אני אכתוב את זה? בואו נעשה ככה, מדינת ישראל נוסדה ב... עכשיו, אלה כבר תרגילים שדורשים קצת יותר היכרות עם הכלי, אוקיי? נגיד, אני צריכה לעשות את הסימון הזה של סוגריים מרובעים, סוגריים מרובעים עם מספר, וסוגריים מרובעים. אני שומעת אותך מקוטע, אני לא יודעת אם כולם ככה או שזה אינטרנט אצלי. אוקיי, אני אכבה את הזה ואני אעביר את הזה לידי, תגידי אם זה עוזר טוב. איפה המצלמה שלי נעלמה לי? הנה המצלמה שלי. שומעים יותר טוב עכשיו? כן. כן. אוקיי. את עושה איזה סוגריים? תראי לי עוד פעם. סוגריים מרובעים, אבל רגע, אני פתאום עכשיו רגע אחד דואגת שאני התבלבלתי בין שני סוגי שאלות, אז אני מקווה שאני לא אתאה. אני אשנה את זה רגע ל-A. 1948, שנייה לפני שאני... 1949, 1939, 1941 נגיד. אני לא צריכה עוד תשובות. רגע. לא, אני מבלבלת אתכם, עזבו, אני פשוט מבלבלת פה שני סוגי שאלות, אז נעזוב את זה, אני אשלים לכם את השאלה הזאת. בואו נלך לסוג נוסף, איזה עוד סוג נלך? תשובות משובצות. שאלות תשובות משובצות, זה רב ברירה ששוב, יש לנו תשובה קצרה, ואנחנו צריכים... להשתמש גם פה בטבלה, אני פתאום, התבלבלו לי שתי הקטגוריות האלה בראש, ואני מפחדת שאני... עזבו, בואו נשאר עם הסוגים האלה, אני אעשה לכם סרטון על שני אלה, פתאום אם יש לי בלקאוט, התערבבו לי בראש שני סוגי השאלות. יש לנו כרגע ארבעה תרגילים במאגר השאלות, כולם תחת אותה קטגוריה שעכשיו מראה לנו את המספר 4, אוקיי? אוקיי. בואו נלך עכשיו וסוף סוף נבנה בוחן. אני הולכת שוב. חזרה על היחידה שלי, ועושה הוספת משאב או פעילות, כמו שרציתי קודם, ובוחרת בוחן, ולוחצת על הוספה. ועכשיו מה שיש לי זה הגדרות כלליות לכל הבוחן, עוד לא אמרתי איזה שאלות יש בו. בסדר? מה שם הבוחן, אני כותבת בוחן הדרכה, ופה בוחן זה נועד, לא יודעת מה. לא, לא, לא. עכשיו יש פה כל מיני דברים שאת חלקם אתם כבר מכירים מדברים אחרים במודל, אפשר לחסום אותו שוב בשעה, אפשר לחסום אותו בכמה זמן אתם מקדישים לתלמידים לעשות אותו שוב, כדי שתוכלו לעשות אתם חייבים להדליק את הפעיל, כן? אחרת הוא לא מתייחס למה שיש פה. אם אתם רוצים להגביל את ההתחלה ואת הסוף, או שאתם רוצים להגיד לו, הוא מתחיל בשעה הזאת וזה נמשך שעה, ואז מה שאמרתי לכם קודם, יש את השאלה, מה קורה כשנגמר הזמן? מאוד מומלץ להשאיר את זה על הגשה אוטומטית, כי גם אם הם לא הספיקו להגיש, שזה יגיש להם, שהם לא יגידו אחר כך, כן, לא הגשנו, כן הגשנו, אוקיי? שומעים בסדר עכשיו, גלי? כן, כן. אוקיי. רותי, אגב, את השתמשת בזה באמת כקליק מרחוק בבוחן? בוודאי. אם תרצה, אני אראה לך דוגמאות תכף. טוב, אני אראה לכם איך זה נראה אחרי שתלמידים ענו על זה. לא, פשוט יש את הסכנה שחלק לא מצליחים להתחבר בזמן, אז זה בעל השאלה. כן, תראי, אני לא השתמשתי בזה בתקופת קורונה. אני השתמשתי בזה כשיעורי בית, כתרגילים בכיתה, ככל מיני דברים כאלה. לא השתמשתי בזה... לא כבוחן ממש. מה? לא כבוחן או מבחן ממש.
כן, אבל תראי, למרות שהמודל והמשוב סובלים קשות מאז תקופת הקורונה, אני חייבת להגיד שלמשל, ואלי בטח יודעת, האולימפיאדת מתמטיקה, אני חושבת שגם האולימפיאדה שלכם אולי אני טועה של מדעי המחשב, אולימפיאדת המתמטיקה נערכת במודל. מקציבים שעה מסוימת, ובכל הארץ תלמידים יושבים ועונים על זה במודל, זאת אומרת, הם סומכים על המערכת מספיק כדי לעשות באולימפיאדה. להגיד לך שזה מושלם, שתחליטי לעשות מבחן ופתאום לא יעלה להם ולא ייפתח להם, יש כאלה בעיות. יש לי רק שאלה אחת. אי אפשר בעצם למנוע העתקות גם פה, כי הם יכולים לוואטסאפ ביניהם ולהגיד לאחד לשני את התשובות. נכון. היתרון שיש לך פה זה אם באמת יש לך מאגר גדול והוא עושה ערבול. אז כל אחד מקבל שאלה אחרת. נכון, וגם את התשובות הוא מערבב ככה ש... תיאורטית, הוא לא יכול להגיד שאלה 2 זה א', שאלה 3 זה ב', אבל... כן, אבל הוא יכול לצלם את השאלה, אבל... הם יכולים לצלם מסך, והם יכולים להעביר, אבל הם לא יודעים אם התשובות הן נכונות, וגם יש להם זמן מוקצב, אז הם יהיו גם בטח בלחץ... וחוץ מזה שאני באמת לא מכירה שום כלי שיכול להגיע לזה שלא יעתיקו, אני לא יודעת איך אפשר לעשות את זה מרחוק. לא, מה שאני... מה שאני מתכוון לעשות השבוע, עשינו להם בוחן כזה, לא פה, בגוגל פורמס. כן. וזה לומר לתלמידים, כולם פותחים מצלמות. כן. הם מקבלים את המבחן בו זמנית, ואני מסתכל מה הם עושים, כן? אבל אתה יודע שהמצלמות צריכות להיות מהגב שלהם, שהן מאירות את המחשב, כי אני עכשיו, כשאתה לא רואה אותי כי חיביתי את המצלמה, אבל אם המצלמה שלי גם הייתה דולקת, ואני הייתי איתה מתקתקת וואטסאפים, לא היית רואה. אתה מבין? זה שהמצלמות שלהן דולקות זה לא מספיק בעיניי. אין דרך, תכלס, אין דרך. לא, אלא אם כן, באמת, היית שם להם מצלמות בגב שלהם, שאתה רואה את המסך שלהם ואתה רואה את הידיים שלהם, אבל אז... תראה, את כל המבחנים הכי חשובים שעושים אותם במחשב, תמיד מביאים פיזית את התלמידים, מושיבים אותם ומחברים, נו מה? כן, ברור. אם היו דרכים אחרות, אז כנראה שכבר היו... יש לי אולי, זה, אולי אפשר לעשות איזה בוחן כזה, עם הרבה שאלות, ואז באמת להרבה להם את זה, ולהרבה כמובן את התשובות, אבל לא להגיד להם כמה שאלות יש להם, אלא להגיד להם, יש לכם ככה וככה זמן, אתם צריכים לענות על כמה שיותר שאלות, והשאלות לא נגמרות, כאילו, לזמן הזה, כן? צריך להגיד שאלות גם שזה. הם לא יודעים על כמה בוחנים אותם. ואז הם לא ירצו לבזבז את הזמן בלהעתיק או לצלם או... דיוויד. רעיון מצוין. אבל עוד שאלה, אני יכול להגביל את הזמן פר שאלה או רק של כל הבוחן? לא, לא פר שאלה. אבל תיאורטית, מה שגלי אומרת, אתה יכול פה להגיד להם, לשים פה סתם נגיד 50 שאלות, אתה לא באמת מתכוון שהם יעשו 50, אתה מתכוון שהם יעשו, לא יודעת מה, 15, וכשיגמר הזמן הם... זה יסגר להם פשוט, וככה הם יהיו פחות נחמדים אחד אל השני. רותי, מה עושים עם התלמידים שיש להם תוספת זמן? טוב, זה אני לא יודעת. אני לשמחתי... אפשר, אבל בעניין הזה אפשר לשקלל הכל. אפשר להתחשב בהכל. נכון. בתוך דבר כזה, כשאומרים להם, יש לכם את זה, אפשר להתחשב בכל דבר. החיסרון, לא חיסרון, צריך פשוט הרבה שאלות, אבל זה נראה לי דרך מצוינת להפוך אותם להיות אנטיפטיים. טוב, אני רוצה פשוט להראות לכם איך אנחנו באמת יוצרים בוחן, אז אני עושה כרגע שמירת שינויים, לא חוזרת לקורס, אני עושה שמירת השינויים בהצגתם, כי אני יודעת שאני רוצה להוסיף לו שאלות, נכון? כי כרגע זה בוחן שאין בו אף שאלה. אז פה יש לי כפתור שנקרא עריכת השאלות בבוחן, אוקיי? כמובן שגם אם אפשר להגיע לפה גם ממקומות אחרים, ועכשיו אני יכולה לעשות כמה דברים. אני יכולה לעשות הוספה של שאלה חדשה, ולהגיע בדיוק לאותו מקום שאמרתי לכם שהגענו אליו קודם עם מאגר השאלות. כלומר, שוב, כמו שאמרתי, אפשר להוסיף שאלה גם דרך הבוחן, שכבר בניתי אותו, אוקיי? אגב, אם את מוסיפה את השאלה מפה, אז את כבר יכולה לבחור גם קטגוריה שבתוכה את שמה אותה, נכון? אני חושבת שלא, אני חושבת שאם אני מוסיפה אותה מפה, היא אוטומטית נהיית לי בקטגוריה שקוראים לה הבוחן הזה, אוקיי? כי היה שם קטגוריית אב, ואפשר לשנות את זה בעיקרון, אבל אוקיי. אז דיברנו על זה שאין לי ניסיון בשינוי קטגוריות לשאלות, אני אשמח אם תבדקי את זה. אנחנו רצינו להשתמש בשאלות שכבר יש לנו, אז אני אומרת, אני רוצה ממאגר השאלות,
ושימו לב שיש פה באמת את האופציה של שאלה אקראית מקטגוריה. כיוון שיש לי כל ארבעה תרגילים עכשיו, אז אני לא אעשה את זה, בסדר? אבל זה הרעיון שדיברנו עליו. אז אני אומרת, אני רוצה ממאגר השאלות. אז הוא אומר לי, תבחרי קטגוריה, אז אני הולכת לקטגוריית הדרכה שלי, והנה ארבעת התרגילים, ואני יכולה לבחור את כולם על ידי לחיצה פה, אוקיי? ולעשות הוספת השאלות הנבחרות לבוחן. ועכשיו מה שאתם רואים זה כבר בוחן. אוקיי? אפשר לעשות ערבוב שאלות, אני רואה? מה? ערבוב של השאלות. כן, אז עכשיו, עכשיו כבר יש לי בוחן, מה אני יכולה לעשות איתו? קודם כל, ציון מרבי, אני לא יודעת למה זה 10 ולא 100, אני בדרך כלל משנה את זה ל-100. הניקוד פה פר שאלה, הוא לא באמת נקודה, אלא הוא אומר ש... אתם זוכרים, לא יודעת למה פה שמנו שניים. זה הניקוד היחסי, זה כמו במשוב. כאילו, אם כולם אחד, אז המאה, אז... אם הם כולם אחד, אז המאה התח... שנייה? זה שתיים בגלל שעשינו שתי שאלות בנכון או לא נכון. לא, לא, זה בגלל ששם אני כתבתי שתיים בניקוד באיזשהו שלב. נכון, כי היה צריך. אז רגע, זה לא אמור להיות... ניקוד האמיתי פה בכל שאלה? לא, אז את יכולה, אבל מה שנחמד זה שאם אני כותבת 1-1-1-1, אז הוא לבד יפזר את המחיר בין כל השאלות. זאת אומרת, הן שוות ערך, אבל אם הן לא שוות ערך, אז את יכולה לשחק. אני כמובן יכולה גם לכתוב פה 25-25-25-25, אבל... יש לזה גם עריכה משל עצמו, אני רואה, מה זה אומר? כן, רגע, עכשיו יש פה קודם כל את הכפתור שראינו קודם. שמאפשר לי לראות את השאלות, כמו שראיתי אותן קודם, אם אני לא זוכרת ואני רוצה לראות. אני יכולה להיכנס פה ולערוך את השאלה, לשנות אותה. אני יכולה לשנות את הסדר, אתם רואים פה, לגרור. אני יכולה לשנות, אלה מעברי עמודים. אם אני רוצה שכל שאלה תהיה בעמוד נפרד, אז אני יכולה שבאמת זה יהיה ככה, אבל אם אני לא רוצה, אז אני יכולה להזיז את כולם לאותו עמוד. לא, למה הוא לא נותן לי? כן, הכניס. כן, עכשיו כולם באותו עמוד. אוקיי. ונגיד שאני מבסוטית, וזהו, דרך אגב, אם אני משנה פה את הציון, אני חייבת ללחוץ על שמירה, ואנחנו יכולים, בעצם סיימנו פה את הבוחן, בניגוד לכל מיני מקומות אחרים, אין פה כפתור סייב, אנחנו יכולים לחזור עכשיו לבוחן, ולעשות צפייה מוקדמת בבוחן, והנה הבוחן שלנו. הנה השאלה הראשונה, הנה השנייה, הנה השלישית והנה הרביעית. אוקיי, ואיך אני שולח אותה לתלמידים? אתה לא שולח, אתה אומר להם, תלכו לקורס אנגלית ביחידה הזאת וזאת, מחכה להם בוחן בשם הזה והזה. שמת משאב, אז הבוחן שם. כמו שאתה שולח אותם לכל דבר אחר. אוקיי, אז אני יכול גם להסתיר אותו ולפתוח אותו במתי שאני רוצה. ברור, ברור, כל דבר. גם בכל מקרה אתה בוחר באיזה יום ובאיזה שעה הוא בכלל זמין, אז כאילו לפני זה הוא לא זמין להם. נכון, אבל תראי, לפעמים את רוצה שזה סתם יהיה תרגיל, תרגיל לא באמת נבחר. כן, לא, אני אומרת שאם בונים בוחן ולא רוצים הרי שהתלמידים יראו את זה מראש, אז דיוויד אומר להסתיר. גם להסתיר, אבל גם קובעים זמן, אז גם ככה הוא לא ייפתח לפני. נכון. הבוחן החדש שלנו, אנחנו תמיד יכולים להיכנס שוב להגדרות שלו, אם אנחנו שכחנו משהו, אנחנו רוצים לשנות משהו. למשל, אחד הדברים שראינו קודם, זה הנושא של התנהגות השאלה. יש פה את ערבוב התשובות, כן או לא. יש פה את מנגנון המשוב שהוא חשוב. מה שאתם קודם התנסיתם, זה היה משוב אינטראקטיבי, תתתים, תתתם, זה כמובן לא מתאים למבחן. אוקיי? אז דחיית משוב לאחר הגשת הבוחן כולו, יש פה כל מיני אפשרויות, אפשרויות לתצוגת משוב. בקיצור, אין סוף פה לאפשרויות, נראה לי שבשביל מפגש ראשון זה מספיק. עכשיו, רק דבר אחד, אחרי שהם ענו עליו, כן, הבטחתי לראות לכם, נכון, אז חכו, בואו נראה לכם בוחן שיש לי מוכן, כמו זאתי, בת יעוזיאל, הכינותי מראש. במקרה. מה קרה פה? איפה אנחנו? איפה אנחנו? אני נכנסתי את ההשתלמות אל. כן, זה שוב, זה גנבתי, זה סוג של גניבה. מהחברה האלה שפעם הייתי עושה אצלם השתלמויות. איפה יש לי פה? אני אראה לכם איזו דוגמה לבוחן.
יש את הבוחן שעשינו מקודם, בוחן מגוון לדוגמה. לא, אבל אנחנו רוצים לראות בוחן עם, שיש עליו ציונים, שאנשים עשו אותו, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. אנחנו עשינו אותו עכשיו. אבל לא הגשתם עד הסוף. לא משנה, זה רק לראות איך... רגע, אבל אני גם אם לא הגשתי, אז הזמן שלי נגמר, זה היה אמור להיות... נכון. הנה, הוא הסתיים. אני לא יודעת מה היה לו בהגדרות, אני לא זוכרת מה היה לו בהגדרות, אם היה לו בהגדרות להגיש אוטומטית. בכל מקרה, אנחנו הולכים לזה מפה, מאיפה אני? מציונים או תוצאות. איפה, איפה את? רגע, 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 תחזרי. שוב, דרך... בתוך הבוחן יש לי את הגלגל שיניים, ויש אני לי... אני לוחץ על הבוחן ואז על הגלגל כן, שיניים? כן, כן, כן. אוקיי. נכנסים לבוחן כמו שבמטלה נכנסים לציונים, נכון? מה? כאילו, נכנסים לבוחן עצמו. כן, כן, נכנסים לבוחן עצמו. אין לי פה לצערי שום איזה, כנראה שהוא לא קלט אף אחד מהציונים שלכם. אני אראה לכם על בוחן אחר. כמעט נפלט לי איזה מזל. כמעט. ניכנס פה לאיזה בוחן. אבל רותי, כשאנחנו בונים את המאגר של השאלות, הרי אנחנו בונים את זה בתוך כיתה, נכון? כן. יופי, אבל אם אני מלמדת את אותו חומר שכבתי, אז אני יכולה את המאגר הזה גם... אמרתי שאפשר, כן, אפשר להעביר אותו מקורס לקורס. אני, בגלל שזה קור, זה של שנה שעברה, אז הממשק הוא קצת שונה, כי פה עובדים כאילו עם... רגע, אבל רותי, מה שאת אומרת זה שאפשר להעביר מקורס לקורס, אבל אם רוצים לנהל את זה לכמה קורסים, כלומר, אם אני מוסיפה שאלות, אז אני צריך להעתיק אותם גם כן כל פעם לקורסים האחרים, נכון? כן, אבל תראי, זה עניין עקרוני בכלל, איך אתה מנהל כמה קורסים במקביל. אם יש לך כמה קורסים במקביל שמשתפים את אותם דברים, אז יכול להיות שכדאי להחזיק איזה קורס על כזה, רק של המורים, שבו עושים את כל העריכות וממנו שואבים. וכל מי שביקש ממני, בניתי לו קורס על כזה למורים, נגיד צוות מורה אנגלית, צוות מדעי המחשב, את מבינה מה אני אומרת? כן, ואז הקורסים שלנו הם מתחת אליו, ואז ה... כן, הם לא מתחת, כי אין באמת היררכיה במודל, אבל... אז יש להם הרשאות לשאיבת נתונים? כן, כן, כן. המודל לא מכיר היררכיה, אבל אתם יכולים להחליט שאתם עורכים את הכל שם ומשם שואבים. אבל השאיבה צריכה להיות אקטיבית, היא לא קורית לבד אוטומטית. לצערנו, או לא לצערנו, אין, זה לא קיים. אוקיי? אין לו היררכיה, כל הקורסים מבחינתו הם אותו דבר. אבל כאילו קורס שיש לו הרשאה להשתמש, הוא בעצם יכול להשתמש במשאבים, במשאבים הוא לא צריך לעשות יבוא? הוא צריך, הוא כן צריך, כן. אז הוא צריך בכל מקרה לעשות יבוא. מאגר השאלות הוא כמו כל פעילות אחרת שבנית בקורס מסוים, ואת רוצה להעביר לקורס אחר, אוקיי? רק שאת מאגר השאלות אי אפשר להעביר דרך הצ'ופצ'יק הזה של הסל, מי שמכיר, אוקיי? של שיתוף פעילויות ומשאבים, אלא צריך באמת לעשות את זה דרך היבוא. אוקיי? אז אבל זה בוא נעשה על זה שאם צריך, אז אפשר לעשות שיעור אחר על כל הנושא של מעבר, של העברה מקורס לקורס. אני רוצה לחפש בוחן יותר מוצלח, כי הבוחן הזה מאוד מוצלח. שאלה אם זה לא משהו ששווה אולי לדבר עליו, על הקטע הזה של לבקש פיתוח נגיד, של שיתוף. תראי, יש דברים שלפחות מאז שאני במודל כבר די הרבה שנים, התשובה שאני מבינה זה שזה הרעיון, ככה זה עובד, אוקיי? הרעיון הוא שזה לא מבנה היררכי, אין פה מבנה היררכי. ולכן אין, אני מבינה את הראש המדעי המחשבי שלך, כן? שלמה שלא יהיה מי יורשים, כאילו. כן, רק בקטע של יעילות, כאילו. אבל זה מנגנון א', שלא נראה לי כל כך קל ליישם אותו, ב', הוא כנראה לא מתאים לתפיסת עולם של הכלי, ככה אני מבינה. אוקיי, אבל אני מסכימה שזה ניג'וס. בואו נראה רגע פה, אולי את זה אני אצליח להראות לכם יותר טוב. אם כבר משקיעים במאגר שאלות, אז כאילו, אז רוצים בדרך כלל להשתמש בזה. נכון, נכון, וכמו שאני אומרת, זה באמת, אין לי מה להגיד לך, זה... היבוא זה כל פעם למחוק את כל המאגר שאלות ולהביא את הכל מחדש הרי, נכון? נכון, נכון. זה הרעיון. אני לא מכירה דרך
אחרת אני יכולה לשאול שוב, אבל זה הדרך שאני מכירה. אז בואו נראה, בוחן, שאני רוצה לראות את התוצאות שלו, אני לוחצת על תצוגת דוח, שוב, זה קצת שונה פה, כי זה מהדורה ישנה, מה זה אין כלום? מה זה? כל הזמן חושבת שזה דור, שאני מביאה לכם איזה בוחן מלא תלמידים, ומוצאת שם אחד. רגע. הולך יותר למטה. איך זה יכול להיות שאין לי פה זה? בוא נראה את זה, אחד הזה. אני מבינה את זה, משהו פה לא בסדר. אני יכולה להסתכל לי משהו שהשתמשתי בו כפעילות, למרות שהוא לא היה בוחן אמיתי, אני יכולה רגע לראות אצלי שנייה. אבדוק את זה רגע. יכולה לנסות. השנה לא עשיתי אף בוחן. זה היה מוזר שגם לא ראינו את זה בקבוצה של... עוד יכול להיות לי פה. שנייה, אני אחפש מה יש לי בפורמט של בוחן. כאילו שהוא ניקה לי את כל הזה, מעניין, אולי בגלל שזה בשנה שעברה, הוא ניקה את כל, את כל התשובות שהיו שם, ממש מוזר. שאני לא מוצאת, שהכל כאילו ריק, אני יודעת שהם ענו על השאלות פה, לא יכול להיות שהם לא ענו על שום דבר פה. ממש ממש מוזר. טוב, אני בקיצור, אם את לא מוצאת, אז את זה כבר ניסיתי, נכון? את זה גם ניסיתי. כן. אני יודעת שהם עשו את זה, אז לכן נורא מוזר לי שהוא לא מוצא את הציונים. ממש מוזר. טוב, אני חייבת לכם את זה, אני לא יודעת, ממש מוזר, לא התכוננתי מספיק טוב. את מוצאת אצלך, מלי? ילדד, לא ראיתי ש... מלי, מצאת אצלך או לא? הילדה שלי בכתה, אז רצתי אליה רגע. אז בואו ניפרד פה, אני אחפש אחד שאני אמצא, אני אשלח לכם הקלטה קצרה איך זה נראה, בינתיים נראה לי יש לכם מספיק שיעורי בית, ואני אשאל שוב שאילתה גלי בנושא הזה של ה... שימוש במאגר מכמה קורסים. אם יש דרך יותר טובה להעביר את זה. רותי, תודה רבה, זה היה מלמד מאוד. מאוד. תודה רבה, רותי. תודה, רותי. ביי. וביי לכולם. ביי. ביי ביי, רגע, אני רוצה זה, אני רוצה שנייה, אני רוצה רק להגיד לכם שלום פנים על פנים. ביי, להתראות. ביי. ביי, רותי, תודה רבה. חדר מורים תש"פ, בסדר? תודה, ביי. ביי ביי. ביי, להתראות. תודה רבה. תודה. אלף תודות ותודה לסבלנות. כיף, יאללה, ביי.